בוקר טוב. בפינת הקלף היומי יש לנו קלף שמדבר על סליחה. מאוד רלוונטי בימים אלה שלפני יום כיפור. אז מהי באמת הסליחה? למי היא מיועדת? למי אנחנו מעניקים אותה? האם זה משהו שאפשר להתאמן עליו? ומה המשמעות של סליחה בתוך הרצון שלנו להיות מאושרים? ביום חמישי הקרוב, ב8:30 בערב, בבית העם ברמות השבים, נקדיש את המפגש של חדר כושר לאושר לנושא הסליחה. ג'ק קורנפלד אומר בספרו דרך הלב שסליחה היא אחת המתנות הגדולות של החיים. הסליחה מאפשרת לנו לשים את הצער ואת הכאב של העבר בעבר ולהתחיל מחדש. יום חמישי בערב, חדר כושר לאושר, מפגש מיוחד בנושא הסליחה. אני מחכה לכם. שיהיה לכולנו יום נהדר.